תינוק חדש בבית, שמחה גדולה בבית. שלום לכם, אני אסף חבשוש ממרכז פעמי אביב. תינוק חדש, זו באמת שמחה גדולה, אבל גם לא מעט דאגות, לילות בלי שינה והרבה חוסר אונים, במיוחד אם זה התינוק הראשון. הכנתי בשבילכם סדרה של טיפים בנושאים של גזים, שקשולים, חום, פקיעת שיניים ועוד. בסדרה תקבלו טיפים וכלים ורעיונות לדברים פשוטים שאפשר לעשות בבית לפני שרצים לרופא. הסדרה היא בחינם, הוא בא לעזור לכם ולילד שלכם, אתם רק צריכים להירשם כאן למטה. להתראות.